רז, תגיד למצלמה מה אתה זורק לשם. ימי. מרוב מבחני ומרוב מחשבים. רון שמואלי, לא משהו אישי, אבל אתה יודע מה אני יכול להגיד לך עכשיו. יש. עוד מרגיטה של דילית בקיבולות אחד. אוקיי, רגע, חכה. אסור לשכוח את החומר בעירה. ככה. אני מאוד גאה בנו. נשים גם אחד פה. ניסים לפרר את זה, לא? איזה בסדר, זה מפורר. אורי, צלם? מילים אחרונות לאומה? אז ככה, קודם כל... ולחורב. להקדיש לאלגוריתמים מן המועד ב', אנחנו נעשה פה איזשהו קטע נורא סימבולי. את המועד ב' עצמו? איזה יופי. אתה רואה, אני רוצה... תפורר את ה... לא, תפורר את החומר. הוא יתפורר, אל תדאג. תפורר אותו. הוא יתפורר. ואנחנו ניקח את כל החומר באלגוריתמים ונשים אותו... אבל זה כל כך חסר תקף איך שאתה עושה את זה. כן, וניקח את החומר של שנה ב' ונשים אותו. בלי סקט כמובן. כי אנחנו שומרים על הסביבה. עכשיו שם הרבה פלסטיקים, לא! טוב, רז מתקן את זה ואנחנו חוזרים לפעולה. לא כמה אבנים מעצבות, מה שנקרא. בינתיים אני אשים עוד, איך אומרים, הלך רוח. שמתי פה את... אז זה... PPL. שמתי פה את... לא זוכר מה זה. ואת... אלגוריתמים. יחס מיוחד זה לקרביצקי. אז אוקיי. בוא תלווה אותי. בוא אני מלווה אותך אל הזה. תזרוק את קרביצקי, אחי. ביי קרביצקי. רגע, יש שם עוד. בוא נראה מה יש פה רק שככה בשביל הפרוטוקול. חדווה 1, הנדסת חשמל, חדווה 1, לא שהנדסת חשמל. חדווה 2, אל תזרוק, בואו נשמע להעביר את זה כבר לשם. אלגברה לינארית, ובסוף מבוא לאלגוריתמים. איזה כיף. כן. טוב. הנה רואים חיי שבת בבאר שבע בשמה ג'. רועי וייסברג מדליק משואה זו לזכר השעות הארוכות במעבדה. זכר הבכי והיגון. תעשה עכשיו מוזיקה של תקומה. צריך לקרוא כזה, יש גם ככה, יש קצת של היופי. תצלם עדיין? תצלם, מה אתה? תביא את זה, נגיד, לא, תביא משהו פחות דליק. שזה כזה דה ו... אמרתי לך, אני רציתי לשים פה זה. בוא נביא משהו אחר, שיעשה כזה סגירה כזאת יפה כזאת. אתה מבין שעכשיו קצת מאוחר בשביל זה, נכון? למה? כי זה מתחיל להישרף, אחי. תחזיק לי שנייה אחת, אני אביא משהו יפה. רוץ, רז. טיים